ברוכים השבים, אנחנו פה במפעל. פיג עושה לנו סיור קירות שקופים, להראות לנו how the sausage is made. No pun intended. תראי, הוא עשוי מעץ, היפן זה יכול להיות הרבה יותר גבוהים מזה. Nice jumping there! אהבתי שאומר nice jumping, כי הוא לא ראה את כל מה שקרה עד עכשיו. אוקיי. אז כן, אז אנחנו במפעל, נהיה בהדרגה יותר אדום וחלוד. כתום, אבל אנחנו סולחים לך. אדום וכתום זה בן דוד. אני עדיין ממש שונאת שלבי מפעלים. ואני מאוד רוצה שיגיעו כבר למה שזה לא יהיה שהם רוצים להראות לנו. We'll meet up ahead. אז אני כן צריך לקפוץ על זה או לא? רגע, זה זז. זה זז מהבקגראונד לפורגראונד. אוקיי. אתה צריך לקפוץ על זה רק כשזה בא עם הכנפיים? כן, עכשיו. לא, לא הספקת. אוקיי, אז לא, רגע, צריך להרים את הדבר הזה כנראה. בוא נראה אם זה ירים. יש פה, תעשה סקן לראות אם יש. יש פה משהו. יש לי. אבל אז אין לנו כנפיים. אז צריך לעשות את הקטע הזה עוד פעם. Let's do the קטע. זה לא שהקטע הזה הוא מעצבן או משהו. בצונצוני. אז זה מרים את הדבר הזה. עכשיו אני צריך לחכות שיבוא עוד אחד, כי האחד הזה לא הולך להיות פה עוד זמן. הנה בא עוד אחד גדול. את שמת לב, יש על הדברים האלה validated stickers, אבל יש כאלה שאין להם ארגזים בלי validated stickers? אני לא שמתי לב. מה זאת אומרת? את מדבר על ה-V הירוק? רואה את העיגול באמצע? כן, ה-V הירוק זה validated sticker. נו. זה אומר, פה זה ארגז עם validated for gotlings בפנים. היא לא קפצה. רגע, אוקיי, אז יש לך זמן, אתה חושב שיש כאלה עם וכאלה בלי, כי אני... אני חושב שהם עושים פה הפרדה בין הארגזים שהם כן validated לארגזים שהם לא validated. אבל על כולם נראה שיש את הכזה הירוק. זהו, אז בגלל זה שאלתי אותך אם במקרה ראית ארגזים שאין עליהם. כאילו פה על כל הארגזים שיש, זה פייפליין של הארגזים של כן, אבל אולי יש פייפליין נפרד לארגזים של לא. מה זה? לא הרבה זמן לעשות עניינים. כך, ואז... אבל היא מסתובבת, אז צריך... אוקיי, זה ממש קרוב, אבל... אוקיי, לא! טוב שהיא לא עשתה את הקטע הזה של לוניטון, של להסתכל למטה ולגלות שאתה נפול. יש לי. טוב, אבל זה נראה שזה היה הכיוון הכללי. לא, הכיוון שלה והיא הסתכלה that is, אבל כן. זה אומר שצריך לעשות כל העסק הזה יותר מהר. עכשיו גם התבלבלו לי הקונטרולס, כי אני משחק איסט תוך כדי, אז עכשיו אני לא בטוח אם לקפוץ זה איקס או עיגול, אני קוראים כזה... איסט או שתי. בוא נדבר רגע על איך זה נורא נורא מתסכל אותי מבחינה תרבותית, שעיגול זה הדבר הנכון, נראה לי שדיברנו על זה כבר, אבל גם בשלטים, זה נורא מעצבן. כן. עיגול זה חזור, וזה איקס אישור, וזה מוזר לי, כשזה אמור להיות להפך. ביפן זה כן. אני יודעת. הנה, יש פה עוד אין. And I feel bad that even a validated forgotling like you questions the purpose that Master Bonku gave you. Yes, I'm sure you want to clean streets, demolish buildings, or set up security mirrors. אני חושב שזה האירי מנסה לעשות חיקוי של רוסי. And if I were you, I'd be careful with spreading that rebel talk. Rebel talk. Rebel. I'm not rebel talking, I'm just thinking. Don't. It's better that way. דיקטטורה של בונק הוא עדיף שלא תחשוב. בכל דיקטטורה עדיף שלא תחשוב. That's the whole point. כי אז אינספקטור בא עם הגיע ו... רגע, מה? We need to find another way. Now what? We have to find a way to get this door open. אוקיי. אני אגיד לך מה אני אעשה. זה... והיא אפילו לא התנגשה מעניין. כן, הנה. זה underwhelming ממש. יש לה ידית. אין לה ידית. אולי
משהו, רגע. בקומה למעלה, זהו, נראה ש... גוטלינג, אני עדיף שאני לא סתם ממשוך. מה זה? בוא נהרוג את זה ליד הביטחון. המדרגות, ואז אולי... רגע, יש כאן המון כאלה ברקע, כי זה נורא כזה בולט בעין. ואני נכנס יוצא, ואני גם יכול לקחת אותם. אבל יש לך. אז אולי אתה צריך להטעין אחד, ואז הוא מגיע עם זה, וזה עושה בעיות. זה בדיוק מה שקרה. הפלת פיזית את המפעל. קיצצתי לכם. רגע, אבל אני רוצה לקחת אחד אחר עכשיו. בוא. אי אפשר, אני במדרגות. זה תמיד מפתיע אותי, הקטע הזה של... לא עושים שום דבר אחר בזמן שאנחנו מדרגות. זה חינוכי. נכון, זה כמו ב... הרצאות בטיחות באינטל. תמיד להחזיק במעקה ולא לקחת דברים. אם קורה משהו, אל תתבע אותנו, בייסיקלי. טוב, כזה כאילו. שאני צריך לחבוט את ה... יש סספנס מציק כזה, למרות שזה די צפוי למה נחשף. זה הכל שאלה של איך הם הולכים להציג את זה. ולביים את זה. זה יכול להיות מאוד מאוד לא נעים, ובגלל זה אני רוצה שיוציאו את זה out of the way כבר, כי אני, כן. כי זה מציק לי בראש שאני יודע שעוד רגע הולך להיות סצנה מזעזעת, שאתה הבא או מה? הייתה לנו שיחה באוטו על... רגע. כן. תודה רבה באמת. Could you help me here? Oh, you're right. We need to flip them at the same time. Ready? 3, 2, 1... פרה הלחם. את רופי או משהו? לא. טוב, צריך טובות. הייתי פריים אווי. מה זה? חבל שבאמת אין אפשרות לשני שחקנים פה, זה... אתה יודע, אתה מחכה, אתה רוצה שאני אחזיק לך את היד? האמת שנכון, זה מה זה מתבקש לשני שחקנים, ואז הוא מושך בזה. I can't open it. כן. It's broken. Typical for Gatling design. Can you find another way in? למטה, כנראה. למטה, הרי למטה. כן, לא, אני אגיד לך מה, יש פה סבבת. אתה תפסיק להגיד לי מה, זה באמת, זה באמת. עכשיו אני עושה ככה, וזה לא... אוקיי. ואז אני מושך בזה. ודוחף את ההוא. אוקיי. Ready? ו... 3, 2, 1, go! Maybe there's a switch somewhere. מי עיצב את המפעל הזה ולמה הוא חשב על זה ככה? את הקטע הזה אני רוצה שבדיוק רק עם שני אנשים עוברים, את האחד הזה בדיוק אני אקלקל. Nicely done, Ann. Okay. This way, Ann. יש לי עיניים, תודה לך. זה שהעיניים שלי לא עלה. על החזה, כמוך, זה לא אומר. Come on, it's a misunderstanding. We can work out. אבל מה הוא עושה פה? הוא נסחף עם הנהר. אבל זרקו אותו מהחלון בעיר של ה... לנהר, אבל הוא נסחף. היה שם נהר? כן, זה נראה כאילו יש מים, נופל המים. Not interested. Stop talking. אבל אני כן... You don't understand. I'm not cut out for hard labor. But I'm a wizard with numbers. I'm a wizard. Would you shut up? Come on. I'll do anything. Ah, I've got something you could do, actually. Yes, finally. What do you need? Could you take a few steps back, please? You got it. Now that's useful. That is still mod. Stop! Quill! קצר, יחסית לדיסטיל שאנחנו עושים. Quill was a rebel. טוב, כי לנו יש ארגבי קטנה כזאת, פה זה מכונה, אתם בזה גודל זה. זה מפעל, הם צריכים לעשות את זה בצורה יעילה. לא, ככה. לא, את לא ראית כנראה. כן, זה לא מה שהוא רצה להראות לך. We haven't even scratched the surface. Come on. I'm sorry. Quill didn't deserve this. No, he didn't. אוקיי. לא יודע, זה היה מסלול מאוד מוזר איך הוא הגיע משם לפה, אבל... מה שהם צריכים לעשות בשביל העלילה, כאילו, שיהיה לכם בריאות. כן, אז אני מקווה ש... אין קצת סתם מן הלכת. יביימו את זה כמו שצריך. אני יכול לרוץ יותר מזה. ואני לא האינפורסה. אני לא
on, open! Doesn't anything work in this place? כאילו, תשמע, הדברים שכן צריכים לעבוד, עובדים. כן. מה הם עושים זה כבר סיפור אחר, אבל... לא, פשוט רצו את הסצנה הזאת שהוא מתוסכל. Let's take the stairs anyway. אוקיי. אבל איזה מהם מוביל לכיוון שאנחנו רוצים? מה זה let's take the stairs? זה כמו ג'וק שהוא הולך כזה, ואז אתה שם כזה... הנה, יש את הקטע הזה שג'וק הולך במטבח, ואז אתה שם רגל מולו, אז הוא מסתובב והולך לכיוון אחר. גם כאילו לא אכפת לו לאן, אז אני אהיה ג'וק שם. זה לא שיש לו יעד להגיע אליו. בניגוד לחתול, אם הוא מתמקד על נקודה מסוימת בקיר, אז לא משנה אם תסתיר לו את הפנים, הוא פשוט יזיז את הראש לאן שצריך כדי להתמקד על הנקודה הזאת. זה לא קרה לנו עם שון ומאמי עד עכשיו. הם לא ממוקדים על כלום, הם לא... זה חתול רטפתי. ויג! ריני! היי, I was hoping you were doing the rounds. I knew you'd come back. היא האחות שלה. You also know what I'm here to do, and why the enforcers with me. I can't allow that, Fig. Fig? What's going on? Oh, Fig used to work here. Is that the truth, Mirali? Is that true, Fig? Did you work here? I was afraid you'd refuse to go if you knew. Lama. It'll all make sense very soon, Anne. Your answer is right behind that door. Everything will change if you show her this. I'm counting on it. We're going through that door. I'm reporting you to Master Bonku as soon as you do. Sorry, but you're not. Look, I don't want to hear it, Fig. Just show me whatever it is you want me to see. This way. Okay. זהו, הגענו. Okay. עכשיו זה כזה. זה עושה סייבינג. אני מאוקור כבר. אוקיי, יופי. אז בסדר, אני מניח. You could have told me you used to work here. It wouldn't have mattered. כן. What do you mean? I chose to follow you here. And I chose to trust you. You're right. I should have been more honest with you. I'm sorry. Whatever happens, I want to be your friend. I am your friend. You understand? Fig, what are you going to show me? Okay. Okay. Okay, אפשר כבר? יש מועקה כזאת של... יאללה, נו, let's get this over with. אוקיי. ייי, קאצי. את רואה, אני חושב שלזה אין וי. זה ה-non-validated. נכון, זה אדום באמצע מות שעכשיו. Attention, flat workers. This is an announcement from the tower. The final segment of the ether bridge is now attached and the tower's anima reserve is recharged. For testing purposes, I will require a steady supply at 85% above the baseline, so keep the kettles hissing. And I told you not to come. רגע, זהו, כאילו, זה היה הרביג רביל. זה היה קצר מאוד, ולא היו מספיק צרכות אימים. I hoped I could speak with you before you did. Yeah, we do understand, נכון? Like this. All these forgotlings. And they are just things, objects. What use is a single sock? שם אותה במגירה של הגרביים היתומות, ואחרי שבועיים השנייה צצה בצבע קצת אחר, כי חיבסת אותה אלף פעם. I didn't distill anyone. I might be harsh on forgotlings, but I don't distill them for no reason. Distilling is not bad. It's over in an instant, and they will crystallize anyway. They gave their lives, so we can go home. Why didn't you tell me I'm a forgotling? You are a human being like me. And I have located the sewer rats who told you otherwise. I am taking care of them as we speak. No! Oh, no. What do we have here? Zelaya must have. The thing that calls itself Mr. Fig. Do you think you can trust that forgotling hand? Did it ever hide anything from you? Did it always tell you the truth?
I miss you. I miss us spending time together. I've been so busy lately. If you come home, we can leave all this behind and just be together. It's too late. כן, אנחנו החלטנו מי יביא לנפארק, אני מניח. למרות שיכול להיות שהמשחק יעשה לנו דאבל ראונדאבאוט. ראונדאבאוט, טרנאבאוט. ראונדאבאוט זה מה. Stop the furnace, master. You have to understand that I cannot do that. I understand. Master, you keep telling me that improvisation is a praiseworthy quality. לא נפל שום דבר מהדבר הזה. נכון. Yes. Let's tear this place down. אוה, סנאפ. עכשיו את צריך להתחיל מטל. וואי, נכון, בדיוק גם אני חשבתי את זה. Let's turn this place down. Turn, turn, turn. I'll turn off the depleter and the furnace. אוקיי. That button fires the depleter. I'll slow things down. רגע, לא הבנתי. תמשוך, תדחוף, תעשה. לא, כי אם אני מפעיל, אז זה נראה כאילו זה מפעיל, אם יש משהו למטה, זה עושה את הבזד. אה, יש פה עוד אחד, אוקיי. Even for Godlings found meaning in building this plant. Okay. You are destroying their work. Oh, yeah. כן, פה יש תסבוכות. אז רגע, בוא ננסה להבין. רגע, משהו הולך לה למטה פה? נראה שאולי צריך. יכול לקפוץ פה. יש שם סולם, אתה רואה? יש שם סולם שעולה למעלה בצד שמאל. מה? ליד ה... לא, אבל יש פה דלת סגורה. אוקיי, אוקיי, הבנתי. אז קודם כל אני מביא לפה כדי שהדלת תראה. שהיא לא, או שהיא כן. הדלת של הסולם נסגרה. זה הדבר בבריאות בשבילה, עכשיו אני אסובב חזרה או משהו. או שאני... לא. רגע. עכשיו יש סולם, מה זה? רגע, מה זה? What is this button? אוקיי. אוקיי, קיביתי משהו. נראה שאתה צריך להפוך את שניהם לירוקים. כאילו, אני חושבת, זה נשמע לי הגיוני. אני עובר צבעים ואני מוצא את הטרמינולוגיה הזו פוגענית. כולנו יודעים, כולנו יודעים. בוא פשוט תהפוך לו את הצבע. עכשיו אני רוצה שהדלת הזאת תיפתח, אז אני צריך לסובב חזרה את... הקהוא, ואז אתה כזה מאוד אינפורמטיבי ומאוד עוזר. אם אני אעשה ככה, מה יקרה? עכשיו זה פתוח וזה סגור. אז ואז תוכל למשוך את ה... אני לא יכול כי אני צריך לעלות. אה, מה עם זה? בוא נראה. אולי ככה התלות ביניהם נהיית הפוכה. ואז אפשר ששניהם פתוחים ושניהם. אפה. אוקיי, הנה הסולם, ואז אתה עולה למעלה, ואז אתה מושך אותה את הסוויץ', והשני ירוק, ואז אפשר לרדת חזרה למטה לפיג. אוקיי. אוקיי. אני חושב שזה הכפתור שמכבה את העסק. מכבה את העסק. אני חושב שקיביתי את העסק. העסק נראה כבוי. פיג, קיביתי את העסק! אז בשביל מה כל שאר הלברג'ים פה? עכשיו פרינציפ אני מסתובב. מה אני אמור לעשות? ידית. יש שתיים. אני חושב שזאת עם המטר, היא נראית לי יותר... לא, זה סתם יש נראית. יש עוד קומה? מה זה עושה בכלל? מה יש פה? יש פה עוד משהו? זה התנור. צריך לעצור גם אותו, אני מבין. I guess. וואו. אבל איך שנכנסתי לפה החצוצרות יתנו, שזה כיף. זה לא מטל, אבל אני אקח את זה. כן. ממש, זה מה שחשבתי. ואחד, מקורות יודעי דבר מוסרים לי שעכשיו זה נחשב ירוק. This is the thing that you people call green, אך. זה נזק מוחי רייטר. את יכולה לקום? זה בכלל נמוך פה, אוקיי. זה מוזר. אוקיי, זהו, עשיתי את שניהם. לדעתי אתה יכול... ואז אני צריך לשם בשביל לפחות לראות את זה. כן, אוקיי. בסדר. תחצי. פשוט, כן, אוקיי. הביתי את הפורנץ. אוקיי.
פיג, הבאתי את הכזה... מה אתה עשית פה כל הזמן? אני תוהה אם זה נחשב שאפשר לעשות קרוס אובר בין טוי סטורי 3 לזה. אני תוהה אם עכשיו אנחנו... מה יקרה עכשיו? מה? הוא אמר לי, hold the lever for me, אוקיי, ו... אוקיי. אני חושב שהוא הולך לצוץ שם למעלה או משהו, כן. אוקיי. מה אתה עושה, פיג? אוקיי. אוקיי, אז... בגלל שני כאילו... הוא הפיל לו פיזית את המפעל! הוא מחלץ את הכאלה עם השם. לגיטימי. אני... אבל... אל תגיד לי שאני צריך לעלות עכשיו למעלה להפעיל חזרה את הכזה, או שהוא עושה את זה כרגע. אוקיי, הוא עשה את זה. אוקיי. ואז אני צריך... אוקיי. אוקיי, עכשיו יש אסקייפ סין, כן, כבר המאפון מתמוטט. או, הוא מחכה לנו עם היד למעלה. כן, סבבה, רק שהיא תזוז, אוקיי. נכון מצידו לטפס ופשוט להושיט את היד ולחכות. תראי, יש משחקים שהיו שולחים אותך למשוך בכל הלברים למעלה עוד פעם. בקיצור, שמעת מה שאמרתי לפני, שזה יכול להיות קרוס אובר מעניין עם טוי סטורי 3? יש את הסצנה בפרנס? כן. אתה יודע מה אני מדברת? אבל של תקפות. אוקיי, שבוע. כי גם הם היו סוג של פורט גאטלנס. סצנה, סצנה. האמת שכן. עכשיו בדרקון. אתה לא במשחק הנכון. לא! הנה התחלנו. אני מקווה, אני לא יודעת. איזה מזל שלא אנחנו היינו צריכים לבחור את זה, וזה המשחק החליט בשבילנו. אין לי כוח לשטיקים כאלה. Are you hurt? I don't think so. Your wings. I don't care about my wings. Come on. We have feet as well. We have to go. זה אחלה רפרנס. Take my hand. Wait. What are you doing? We have to go. רגע. I need some time. אוקיי. את הזמן. אז אנחנו יכולים ללכת לצד שמאל ולראות מה יש? כן, זה לא נותן לנו ללכת לצד ימין. We don't have time for this. Bob needs help protecting the others. Everything is backwards. I'm sorry I put you through this. I don't know what to believe in you. Open your eyes. I need to clear my head. We can't let the others down. Please come with me. We need you and your Arca. Everyone wants something from me. I need you to be strong. Banku has probably already... You've turned everything upside down. Can we do this later? Even though you don't am anymore. You don't have time. Ever since you brought me into this, you've only been thinking about yourself. And listen. You're just like everyone else. You'll say anything to get me to do what you want. You have no idea what you're doing or what's it like. Did we make a choice again? No, I think it's... Please, let that be unsaid. לא, אני חושב שזה חלק מהעלילה עכשיו. לא יכלנו לעקוב אחריו קודם עם היד? לא, לא, לא. לא משנה מה לחצתי. לא משנה מה לחצתי עליך שמאלה. לא, לא היה לי עכשיו איזה משהו. אנחנו חווים משבר עכשיו. פיג? פיג, wait! Come back, פיג! I'm sorry, I didn't mean it! אני רוצה להגיד שהמדובבת שלה היא די טובה. כן, היא עושה עבודה לא רעה.
תקלי. כן, היא, אני מאשרת שלא ניתן ללכת לאף כיוון שהוא לא זה. לא משנה על מה לוחצים. אני לוחץ על... אחורה והיא הולכת קדימה. אוקיי, ועכשיו היא גם ממשיכה לרוץ בלי שאני עושה שום דבר. זה ממש מוזר. איזה קטע אם זה בג, וכאילו המשחק עשה בשבילנו בחירה בגלל בג. אוקיי, היא פשוט רצה במדבר. איך מורבוסם. עכשיו יש לי כן בחירה. יופי, תודה רבה לך, משחק. זה היה מאוד משונה מה שעשית עכשיו. רגע, אבל מה עוד יש בצד שמאל? יש פה wreckage of some sort, אז כאילו... ואנחנו נבדוק מה זה ה-wreckage הזה בפרק הבא.